לא פשוטות של געגועים. אבל בסוף, כמו כל דבר... חשבתי שאכלת לנו קפה וזה. למרות שאין לי כיפה אדומה, אולי לבנה, בכל אופן, סוף טוב, הכל טוב, סבתא לא נטרפה, אז אני פה. נמשיך. מאיפה הגעתי? עם הדרך הכי קצרה אל הכביש. תכף תראה אותה. אנחנו נרד בה. טוב, אנחנו נשלים משהו מההסברים שדיברנו בהם בתחנה הראשונה, ששם הראות הייתה מאוד מאוד לקויה על רקע הנחיתות בגובה. וגם עכשיו אנחנו יחסית, אנחנו נמצאים במקום טוב, עם מבט היקפי גדול יחסית, אבל עדיין הוא מוגבל לקילומטרים בודדים ברוב הכיוונים. אבל זה אופייני, שוב לדגש שאני רוצה לשים שוב ושוב על טעויות מאוד מושרשות בציבור, לאו דווקא בכם, אבל אני בזהירות רוצה שוב לציין, אנחנו במישור החוף. גם שאנחנו עולים על הגבעות וגם שהם ילכו ויתגברו, ככל שנלך מזרחה, הפרשים לא יהיו עצומים, אבל יהיו הפרשים. אנחנו עדיין באותה חטיבת נוף שדווקא באזור המותניים האלה של המדינה, אלה מותניים רחבים, בניגוד אולי למה שקורה באזור נתניה וכדומה. פה אנחנו בתופעה שהים התיכון מתחיל לסבוב מערבה ולא הולך בציר דרום, צפון דרום, וכתוצאה מזה כל יחידות הנוף הולכות ונפרסות ומתבדרות על שטח, על מרחקים הרבה יותר גדולים. אז שוב להראות הפעם בצורה אחרת, הייתי מוותר על המיקרופון הזה, ממש מייסר אותי. אתה רואה איזה רוח ראשונה. תגיד, זה שזה הולך מערב, שמתרחב, זה הסיבה שבן גוריון עצר את הכוחות במלחמת השחרור שרצית? אל תכניס אותי לשם, זה לא בגזרה הזאת, לא בחרתי, תגיד. אתה רחוק מאוד, אתה מדבר על אזור בית לחם, חוסן, אני לא רוצה, אני לא שם, אין לנו מה לדבר. הבנתי שגם דרום היום. תשאירו לכפר עציון את מאשר לכפר עציון, אנחנו בעמיתים לא דורכים להם על היבלות. נכון עמית? הם מעבירים על זה כנסים ודברים, עזוב להם. המסגנים. את הלולבים נשאיר להם. מבצע לולב אני מתכוון. טוב, אז המפה הזאת... היא מפה, היא תרשים, היא לא ממש מפה, אבל היא מאוד מאוד נוחה מבחינה זאת שהיא מאוד מבליטה את הגבעים היחסיים, ואז קל לראות את מבנה הארץ שדיברתי עליו מקודם באופן כללי קצת יותר טוב, אבל שימו לב, היא לכאורה מצולמת מלוויין, והלוויין נמצא בצד, הוא מעל הים באזור סיני, הוא נמצא מעל סיני למען האמת, ומביט באלכסון, המצלמה שלו מונחת באלכסון לארץ, ולכן זה סוג של היטל אלכסוני, תשזרו במוח, כן? שזה לא... ולכן אנחנו רואים פה הרבה יותר פתיחות, זה לא בקנה מידה רגיל של מפה, אבל את המבנה רואים היטב. אנחנו נמצאים במקום שלא מצויר כאן, ואנחנו נמצאים ביחידה שהולכת מהגזרה הזאת לכיוון עזה, בגדול, יש לה קצת נטייה, היא באה יותר מכאן, ועולה קצת צפון, תכף נראה את זה במפה אחרת, יהיה יותר טוב לראות את זה, וזה נחל שקמה, ואנחנו ביחידה ש... פה מבחינתם זה כבר קצה הארץ הנושבת, ולכן המפה הזאת לא מתייחסת אליו לנגב. אנחנו ביחידה הרוחבית שנמצאת כאן, היא מקשרת בין הים לבין מורדות או שיפולי השפלה הנמוכה, לאחרי התבוא השפלה הגבוהה, זאת אומרת אם נדבר בגבעים, פה אנחנו נעים סביב עד משהו כמו 100 מטר באזור הזה, יש פיקים קצת יותר גבוהים פה, אבל תכף נדבר עליהם. משהו בסביבות המאה בשוליים האלה של כביש 6, מאה מעל פני הים, לאחר מכן משהו בממוצע 380-400, שזה הסדרה הארוכה של השפלה הגבוהה שאנחנו חתכנו אותה כאן בנחל סורק בזמנו, שזה השפלה הצפונית, הפעם אנחנו בגזרה יותר דרומית מול הרי חברון, ומעליה אדום ההר והארקוב וכל מה שקשור ליחידה הדרומית שעליה אנחנו לא נתעכב. אז אנחנו, כמו שאני אומר, למרות כל מה שאתם רואים בשטח ולמרות כל מיני ז'רגונים וכדומה, עד כאן אנחנו נעים, נמצאים, כולל הכביש לבאר שבע, הכל, ועד כביש 6, הכל נמצא בתוך יחידת מישור החוף הדרומי. מכאן ודרומה, עכשיו נעבור לכאן, שים לי מתחת ל... ציירתי על המפה את מה שמשום מה לא צוין בצורה ברורה, את הגזרה שאנחנו נמצאים בה. עוד פעם, זו מפה כמובן בפירוט נמוך, ומכלל זאת זה טוב לראות את זה. אנחנו במישור החוף נעים בגזרת רוחב, שנע בנחל שקמה, שזה מתארוס, שימו לב לצורה המיוחדת, שהוא באיזשהו שלב עוזב את הכיוון
מזרח מערב ובא, הוא יותר בונה לכם מכיוון לכיוון, ילך ממזרח, זה ממקורותיו, הוא מצפין ואז מתיישר, תופעה שקיימת ברוב הנחלים, ותכף אתעכב עליה במילה אחת, יש המון דגישים ואי אפשר לתעכב על כולם. ומדרום לו, אמרנו, הציינו כבר קודם את הנחל השני, שיוצר את יחידת המעבר הזאת מהנוף הים תיכוני, מהאקלים הים תיכוני, מסביבות 300 מילימטר באזור הזה, בשנים טובות קצת יותר, לכיוון של ה-200 שנמצאים בערך באזור הזה. אוקיי? הקו, מה שקרוי קו המדבר, ואני נמנע כל הזמן להשתמש במילה הזאת, זו מילה גם היא שדורשת המון הסברים והמון ויכוחים מה זה מדבר, אבל בתפיסה של בית ספר יסודי, לפחות שלי, המדבר הוא מכאן ודרומה. אז אנחנו נמצאים ביחידת מעבר, יחידת כל הפרוסת רוחב בין נחל גרר לנחל שקמה, הוא יחידה מעניינת. יש בה נחלים גדולים, הם פורצים נתיב ממזרח ולמערב ועד הים, זאת אומרת הם יוצרים דפוס טופוגרפי ברור בשטח, בעל חשיבות, עם הפרעות מסוימות לאווירות, לא מאוד מאוד גבוהות, אבל חשיבות. אבל מה שיותר חשוב, הנתיב שהם עוברים בו משופע יחסית במעיינות ובמי תהום עיליים. ולכן, אם אנחנו מדברים לא רק על משקעים, אלא גם, וזה מאוד חזק פה באזור הזה, הישענות על מקורות מים קבועים, חלקם מתייבשים בקיץ, אבל עדיין מקורות מים, האזור הזה הוא בעל חשיבות עצומה. זאת אומרת, אז קחו את כמות המשקעים, פלוס שבאזור, בעיקר בנחל גרר, עשרות של מעיינות בגזרה המרכזית הזאת, פלוס, אבל זה כבר צפון, אני לא רוצה להיכנס לתוך הים התיכוני, פלוס גם מעיינות ובערות באזור שלנו. זה הגרר של יצחק אבינו? כן, זה הגרר הזה. לפי השערות. אתה מדבר על בארות. כן, זה אלה בארות, נכון, זה פשוט חפירה במי תהום עיליים, תמילות, ומגיעים אל מי התהום. הסיבה שיש לנו את התופעה הזו, וזה שהוא רקע גם למה שאבישי ימשוך אחר כך נושא המים, הוא ככל הנראה הגיאולוגיה והטופוגרפיה שגרמה לזה שהנחלים לא הולכים במישרין אל הים. הם נחלים גדולים שמנגזים אגני ניקוז גדולים מאוד, לא ניכנס למספרים כרגע, כי נלך לאיבוד עם כל זה, והם מתעכבים בפריצה שלהם מעבר למה שלא הזכרתי קודם, כי אין איזה סוף. עניין שרכסי האורך של הקורקר, שלושה רכסים שהולכים במקביל למישור החוף, ואנחנו נמצאים ליד השלישי, המזרחי ביותר, פה תכף נתעכב עליו במילה. תוצאה מזה, כמו בנחל פולה, כמו בזה, בצפון, זה יגריע למצב של ביצות בשרון. אתה הסברת את זה בטול בנגבה, על הכביש. כן, כן. ועכשיו, ופה הנחלים פשוט מחפשים את הדרך לפרוץ דרך הקורקרים האלה ודרך החוליות, דרך הדיונות שמיד אחריהם, שמאוד מפריעות והן נעות במורד הרוח. הדיונות הן חול נודד, מי שגר בראשון עדיין עוד קצת מכיר את זה, ובאשדוד בוודאי, ולכן הן נעות בציר של מדרום מערב לצפון מזרח. כך גם הנחלים, הם מגיבים לכיבוש הזה של הדיונות, ולכן הם תופסים תפניות, כמו שראיתם במפה, יחסית לציר יותר צפוני מאשר הם היו צריכים לפרוץ בדרך היותר קצרה אל הים. תוצאה מזה, יש העתה של מרוץ הנחלים אל הים, ואז המים שועים לכאורה בתוך האפיק ומסביבותיו, הרי מים לא זורמים רק בתוך האפיק, גם זורמים אל שם בכל מיני מבנים גיאולוגיים. כן, אז בכל האזור הזה שמסביב לנחלים, בין גרר לבינינו, יש אזורים עתירי מים. הדבר בא לידי משמעות מאוד גדולה מעבר לגבעה שם. הגבעה שמאחורינו, אם נעשה טיפה תצפית, היא הגבעה הנמוכה של קיבוץ גבים. קיבוץ גבים נמצא על מה שקרוי היום גם בשפה הפורמלית שער הנגב. יש שם שער פיזי ליד הכביש, וזהו השער הכניסה לנגב. נכון, זה הנגב המערבי, זה עדיין רחוק מאוד ממה שאנחנו קוראים היום נגב שמשתרע עד הר הנגב ואפילו במורדותיו לנחל פרן, וזה נושא בפני עצמו שקצת נדבר עליו בהמשך. ובכן, מאחורי גבים מסתתרת לה נרעם. נרעם יושבת על הרכס השלישי, כן, שמלווה את מישור החוף מהים. הראשון הוא קו המצוקים של הים עצמו, שהוא חזק באזור אפולוניה, בהרצליה, בפארק השרון, בגש, באזורים האלה הוא בעוצמה, באילטון, בתל אביב, ואחר כך רואים אותו במידה מסוימת בפלמחים, וזה הולך ושוכח והרוס כלפי דרומה. באזור שלנו זה די הרוס, אבל ישנו. וזה הקו הראשון. הקו
השני הוא נניח באזור שלנו, האזור של יד מרדכי, יושבת נתיב העשרה, יד מרדכי, נתיב העשרה מכוסה בחולית שנמצאת מעל הרכס קורקר, וזה הולך צפונה, ואנחנו ברכס השלישי שמגיע מאזור מדרום לנרעם, הולך ומתחיל להתלבט כאן, להתבלט כאן באזור שדרות שנמצאת מעבר לעץ, הבתים האלה שאתם רואים זו שדרות, ומעבר לזה אזור חוליקת, בואכה צומת גבעתי, כן? צומת המשלטים, שאזור נגבה, ששם היינו, וזה ממשיך צפונה, וילך לכיוון גדרה, קטרה, גדרה, ברר, זה הרכס הזה. בצפון הוא מאוד ברור, זה נוף ברר, הוא מאוד ברור, וכאן הוא שבור, ופחות רואים את זה. אבל איפה הוא מודיע צפון? הוא דורך בסביבות רמלה. ישרי שמה, יחסית דורך, קושי, נצר סרני, כמות שטיילנו, מי שטייל איתי בעבר, גם שם טיילנו. אז אמרתי, הדבר הזה, הרכסים האלה והחוליות שאחריהם לכיוון הים, ראיתם את זה באזור דיר סנד, תחת נתיב העשרה שם, איזו חולית עצומה, החוליות אליהם היו יחסית מיוצבות במאמצים אנושיים, בעיקר שלא יקרו בסכר אסואן ונילוס, הייתה הספקה קבועה של חול מן הים אל היבשה באזור שלנו, שהזרימים, בגלל שינוי של צורת הים התיכון, של חוף הים התיכון, שמפסיק לנוע ממערב למזרח, בצפון סיני, ומתחיל לקבל מפנה צפוני, כן, אז יש התנגשות על מדף היבשת, ואז החול נתחיל היה להיכנס, וזו הייתה הספקה עצומה של חולות לים אלינו, לארץ ישראל, שיצר לנו תחסית וצורת נוף, תחסית מאוד מאוד חשובה ומעניינת. הבנאים יודעים היום עד כמה יש מחסור בחול, הסיבה היא שסכר אסואן בלם את סחף הנילוס, וכתוצאה מזה מהערים, מהמדבר הנובי ומאזורי אתיופיה, לא מגיע לנו האירוזיה של הרי השחם למיניהם שם, באזורים, הערים של סלי היסוד, שמתפוררים עם הדרך לחול, וזה סיפור בפני עצמו. אבל באופן ארוך טווח, אכן החוליות האלה השפיעו, והנחלים גרמו לאזור שלנו להיות אזור עתיר יותר במים, מי תהום וגם מעיינות. קרוב לנחלים יש גם מעיינות. זו נקודה אחת. הנקודה השנייה היא הנקודה שמים הם דבר שיוצר תרבות, שמושך את האדם ומביא אותו לכאן. אני לא נעבור על כל התהליך האנושי, וזה גם הדברים די מובנים אליהם, אבל אם נקפוץ לפני 100 שנה, לקראת הנושא שתכף הרים אותו יותר בפרטות, והוא מלחמת העולם הראשונה, הרי שאנחנו נמצא שאנחנו נמצאים באזור חשוב מאוד. בכל זאת ברשותכם מילה אחת על הרקע ההיסטורי של הדבר הזה. הרצועה שאמרנו, בין נחל גרר לבין נחל, בוא ניתן את השמות הערביים שלהם, אז נרגיש יותר בבית, בהיסטוריה. נחל גרר קרוי ואדי שריע, על שם נקודה שהיא במרכזו, שתכף נרחיב עליה הרבה את הדיבור. ונחל שקמה קרוי באזור הזה ואדי חסי, גם הוא על שם תל, עיר קדומה, שנמצאת במרכזו. ובכן, מבחינה היסטורית, אם נחזור לתקופות קדומות של ימי דרום המקרא והמקרא, כבר אז מתייצבת חגורת יישובים בטילים, שהם יוצרים טילים, בקו של נחל גרר. דהיינו, מתחילים, מה שראיתם במפה, אם לא שמתם לב, עוד פעם מאזור להב, מורדות, הרי חברון, המעבר לשפלה, כן? בקו ישר פחות או יותר לכיוון עזה, טיפה מדרום לעזה, תל גמא, לנחל פסור. כן. לאורך כל הציר הזה, כתוצאה מזה שיש מי תהום מלאים גבוהים, מעיינות, צירי תנועה נוחים, בתוך הנחלים וכדומה, מתייצבת אוכלוסייה גדולה וקמה חגורה של יישובים שתמיד היו עם הפנים לאחורה, לכיוון הארץ הנושבת, עם קשרים, מסחרים וכדומה, וקדימה צבאית לחסום. סיני, לחסום את המאבק הקבוע בין הישימון למזרח ובין תנועות כוחות גדולים, נניח של אימפריות מצריות וכדומה, לכיוון כנען ולכיוון לימים היישוב היהודי בארץ ישראל וכדומה. כל זה מתייצב מרקע זה שיש מים, יש ערים, כיוון שזה גם יושב במותניים חשובות לחדירה מאזור ההשפעה האדיר הזה שזה מצרים, להשפעה כלכלית ויכולות כלכליות ותרבותיות, נוצר פה חגורה גדולה של ערים גדולות, טילים גדולים מאוד, חשובים מאוד, ואלמנטים של הגנה מאוד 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 משמעותיים.
אם אנחנו זוכרים את זה, נקפוץ עכשיו ונראה שאומנם אי אפשר ללמוד יותר מדי מההיסטוריה, אבל אפשר בכל זאת ללמוד. כי דברים מסוימים וכללים מסוימים ותאי שטח מסוימים חוזרים על עצמם. אז אם נקפוץ קדימה, מבחינתנו זה ללכת 100 שנה אחורה, אבל ממה שדיברתי על תקופת המקרא, נקפוץ, אני יודע, 3,000 שנה קדימה, אנחנו נגיע לאמצע מלחמת העולם הראשונה. אפילו קצת מעבר לאמצע מבחינת התאריכים. זו מלחמה עולמית, אז היא מתנהלת בקנה מידה עולמי בין שנת 1914 ל-1917. אנחנו באזור שאני מדבר עליו, אזור נחל גרר ואזור ודי, זאת אומרת ודי השריה ווואדי חסי שהוא נחל שקמה ועל הצפונה, התאריך שחשוב לנו 1917, יותר נכון שלהי, הסוף של 1917, ועוד מעט ניכנס קצת יותר לפירוט. לאחר שברור לבריטים מראשית שנת 17 במרץ ובאפריל שהם לא יוכלו להיכנס, כפי שעם ישראל לא נכנס לארצו ולא נחם דרך ארץ פלישתים, הבריטים כן רוצים לעבור בדרך ארץ פלישתים, קרי דרך רצועת עזה, ונשברים על היכולות הטורקיות. דרך אגב, זה לא טורקי, זה תמיד טורקי גרמני פלוס בעלי ברית, אוסטרים, הונגרים, כן, אבל בעיקר גרמנים. והגרמנים נמצאים אז שאנחנו, זאת אומרת, לנו יש נטייה קצת לזלזל, בייחוד שאני זוכר את הסיפורים שתמיד סיפרו לנו על החיילים המסכנים הרעבים הטורקים שמבקשים לחם במושבות וכדומה וכדומה, אבל צריך לזכור שהצבא הזה ידע להגיע גם להישגים גבוהים. זה לא היה מסע תענוגות לכבוש את ארץ ישראל. הבריטים שילמו ב... אתה זוכר את המספר? זה קרוב ל-20,000. קרוב ל-20,000. רק במהלך שאני אספר לכם עכשיו, לא כולל באר שבע. מי באר? אבל באר שבע לא היו המון קורבנות בריטים. אבל קצת מצפון לבאר שבע, תכף אפרט. בגזרה של נחל גרר, ואדי אשריה, על שם התל, שנמצא קצת מדרום לנו. ולכאן, כולל עד אזור גזר, שילמו בתוך שבוע ימים, עד 10 ימים, 6,000 הרוגים. אני לא מדבר על פצועים, בכמות הרבה יותר גדולה. זאת אומרת, זה לא היה מסע תענוגות. זה לא משהו קטן, זה לא משהו זניח. אז אני אומר שוב, כשמובן לבריטים, וכשמתחלף הפיקוד הבריטי העליון, ומובן לאחר הרבה דיונים פוליטיים באנגליה, מובן לפה גנרל חדש, בעל רוח איזוז, גיבור גדול ובעל מעוף ודמיון מבצעי הרבה יותר גדול מהגנרל הקודם שנשבר פעמיים בשתי התקפות עם אלפי הרוגים על עזה. מרי. אבל החליף אותו מי? גנרל אלנבי, נכון. כשמגיע אלנבי, הוא והצוות שלו עובדים עכשיו בצורה קצת יותר חכמה, לא רק בעניין של מסורות וגם בכבוד יותר גדול לטורקים. והזלזול המערבי הרגיל, האוריינט, ירד קומה. ואז הם מגיעים, כמו שאתם יודעים, ולא נרחיב על זה, באיגוף לכיוון באר שבע, דהיינו, הם לא הולכים על דרך ארץ פלישתים, הם לא הולכו על דרך הים, הם יבואו מדרך שור, הם יבואו מהאזור של ניצנה, מהאזור של רכס חבלנים, מעל באר שבע, צמוד לבאר שבע, מחנה נתן, משם הם יגיחו דרך אזור נבטים באיגוף ויקחו את העיר הזאת. לעיר הזאת יש חשיבות גדולה, כמו כשמה קני, יש שם בארות מים. צריך לזכור, ותכף תזכירו לי אם אני אשכח את זה, למה הטורקים יושבים באזור הזה כל כך חזק? לא רק מהטעם שאמרתי שזה בולה מכיוון סיני והבריטים באים מסיני, שזה נכון, אלא עניין המים, בבאר שבע יש בארות מים. למה זה כל כך חשוב מים? טוב, חיילים שותים מים, זה ברור, אבל זה לא מספיק. מי שותה הרבה מים? מי צריך המון מים? סוסים. הצבא הבריטי, הצבא הטיפוסי של מלחמת העולם הראשונה, הוא צבא נייד על גבי סוסים. אמנם כבר יש טנקים, אבל הם קוריוז, הם בודדים, יש מחלקות בודדות, הם בעייתיים מאוד. ואני לא ניכנס כאן על מה קרה ליד עזה עם הטנקים שלהם ועם כל הצרות שהבריטים חוו וההרוגים מתוך אנשי השריון שלהם. הטנקים הם לא הפתרון. הפתרון המהיר, המפתיע, שיכול להפסות קרבות בסגנון צה"ל, של הפקעה מהירה, של חדירה ויצירה של יתרונות אסטרטגיים עמוקים בלב שטח האויב, הוא הכוח הרחוב. ולכן, בדברים שנדבר עליהם,
ילכו ויזדמנו כמי שיוצרים את השינוי הזה ממצב של צבא שאכל אותם מול הטורקים שוב ושוב למצב של צבא מנצח ורודף. זה הכוח הרוחב, קרוי הקורפוס המדברי הרחוב, זה השם שלו, הקורפוס המדברי הרחוב בעברית, שמונהג nice for them, זה היה קשה לאנגלים מאוד מאוד להחליט על זה, ולא ניכנס לפוליטיקות, דיברנו על זה קצת במסלול ברחובות בזמנו, על ידי גנרל, זה שבא לטעת את העץ, עץ הזית ברחובות בבית העם, שובל, זה שגר בתוך הווילה של בית ספר דשליט, גנרל שובל, הוא ראש הקורפוס, הוא אדם שיגיע להיות רמטכ"ל צבא אוסטרליה. מה שאמרתי, הפוליטיקות הבריטיות זה לגבי זה שזה אוסטרלי. It's not really one of us. It's not really. אבל הם נותנים לו. והוא זה שצריך לתת לו את הכבוד. נכון שגנרל אלנבי עומד מאחורי הרבה מהשיקולים, הרבה מהדברים, אבל בפועל, ראש קורפוס זה משהו שהוא מעל אוגדה אפילו. זאת אומרת, הוא עומד מעל עוצמה צבאית גדולה מאוד. זה הגנרל שובל. אחרי שהבריטים מגיעים לבאר שבע וניזונים מהמים, אלנבי, וזה הגדולה שלו, הוא אדם שלא נח על זרי דפנה. זה כאילו פיצוי כנגד גנרל מארי שנשבר על עזה. אבל לא, הוא מחליט לנצל את המומנטום. הוא לא נותן לאנשים שלו לנוח. הוא מריץ אותם מיד לכיוון הארץ הנושבת. מיד. באר שבע נכבשה ב-31 לאוקטובר 1917. כבר למחרת אלנבי, הסוסים עוד יושבים ואין להם מערכות מכניות, הנדסיות, טובות להשקיה. אין להם מבוסים כמו שצריך, אין להם יכולות לשאוב מים, מדי פעם עושים את זה עם דליים או דברים כאלה, זה לוקח המון זמן להשקות אלפי סוסים, צמאים, שעשו מסע במינימום מים ארוך מכיוון הרצועה למרכז הנגב ומשם לבאר שבע, והוא בדערה כבשו את באר שבע. תראו לכם אחרי דערה כמה שהסוס צמא. ולכן הסיפור, אלנבי רוצה כבר בלילה לנוע ולהסתער לכיוון שלנו. אבל המצב של הסוסים לא מאפשר את זה. בכל זאת חלק מהסוסים מסתדרים, נותנים להם מנוחה קלה, ואז מגיע התרגיל הגדול. זה לא אותו תרגיל שאתם חושבים על עניין עזה, זה כבר דיברנו, העניין של האיגוף לבאר שבע, אלא יוצרים הבנה לגנרל הטורקי שיושב, סליחה, הוא לא טורקי, הוא גרמני, שעובד עם הטורקים. מפקד הארמיה השמינית, מול הקורפוס עומדת ארמיה, כן? גם צבאי אדיר, טורקי, שיושב פה מתחתנו, או על הגבעה הזאת, או מתחתנו, ממש כאן, יושב בסיס המפקדה הראשי של הארמיה השמינית. מרכז הכוח הטורקי הבולם מול האנגלים שמגיעים מדרום, מבאר שבע. עכשיו זה מלחמת מוחות ומלחמת טקטיקות, יש טקטיקה גרמנית, יש טקטיקה בריטית שהיא שונה במידה כזאת או אחרת, תורות לחימה שונות. אלנבי מחליט ליצור להם את הרושם שעיקר כובד המשימה יוטל לכיוון הציר דהריה, חברון וירושלים, וזה מסתדר טוב לגרמנים, מסתדר טוב לטורקים, אלה צלבנים מודרניים, הם יימשכו לירושלים, מה שהיה ממש הפוך לגבי אלנבי, ממש ביסוסים הוא הגיע לירושלים, אבל לא חשוב. הוא שולח כוח ראשוני לכיוון הזה בפיקודו של ניוקאם, ובשולי דהריה הכוח הקטן הזה נתקל בבלימה מאוד גדולה של הטורקים שמסיטים כוחות גדולים לכיוון ההוא. בזמן הזה הסוסים ממשיכים להתארגן כל הזמן בעורף הבריטי, בעורף של החזית, ואז אלנבי הולך לבצע את ה... כנראה, אני לא יודע מי הגה את הרעיון, אם זה אלנבי עצמו, כן או לא, אני גם לא מומחה כזה גדול לתקופה, אז תלמדו ותקראו בעקבותיי, זה רק סוג לגירוי של הבלוטות, לא יותר. ובכן, הוא מחליט ללכת, אם לא נפרוס סוף את המפה, אבל אם אתם זוכרים, הוא מחליט ללכת באלכסון, מבאר שבע לכיוון שלנו, לכיוון הזה. אנחנו נמצאים עכשיו מצפון, אם ניתן לכם תחנות בראש, אתם מכירים קצת את הכבישים, אני מניח, אז אנחנו נמצאים פחות או יותר מצפון לקו שמגיע מאשל הנשיא, משמר, אלה לא יישובים שהיו קיימים אז, כן? אני רק כדי להתמצא. מאשל הנשיא דרך משמר הנגב, שובל, הולכים לכאן, לאזור שלנו. זה בערך הציר שאנחנו נמצאים, אז זה באר שבע יותר ממזרח, לכן הוא בא באלכסון. והוא רוצה להטיל את כל כובד המשקל שלו לאזור הזה. האזור הזה, שאני אומר שוב, האזור של נחלים, מרכז הנחלים גרר,
ושקמה, חסי וישריה. ביניהם הוא יבצע את ההפקעה, אבל במרכזם. עכשיו הטורקים פרוסים מראש בצורה מאוד חזוקה בתוך הרצועת רוחב הזאת. החלק הקדומני שלהם, הלוחמים ומכונות הירייה פרוסות חזק מאוד בקו הטילים, קו נחל כוכב, לרוחב מתל חולייפה, שזה להב של היום, ממש בשער, דרך תל אשריה, שהוא טיפה ממערב לרהט, 3 קילומטר ממערב למשמר הנגב, בוכה אזור פטיש, תיאשור וכדומה, תל אוריירה, תל אבו אוריירה, יש קוראים תל אוריירה, תל האור היום נקרא, שהוא על הכביש שמגיע מנתיבות לצומת גילת לבר שבע, מיד מרדכי, כן? שם, לתל ג'אמה, שזה אזור קיבוץ רעים, ליד הפסור, ששם נחל גרר התחבר לפסור. כן, לאורך הדבר הזה הטורקים פורסים אל עזה, שהיא מעוז גדול מאוד שלהם, נשאר מעוז מאוד גדול שלהם, כוח בלימה ברמה של, אמרנו, ארמיה שלמה. החלק הקדומני שלה יושב בנחל, באזור הטילים, מאחוריהם יושבים פלוגות, או בכל אופן יחידות, עם מקלעים, מכונות ירייה כמו שקראו לזה אז, באזור שהוא טיפה יותר שולדת, טיפה יותר גבוה, יש מסלול של עלייה ולכן אנחנו לא רואים את זה, אנחנו בסך הכל 10 קילומטר משם, מצפון לשם. קו הרכס הראשון פה שהוא מאוד נמוך, כבר מסתיר לנו את הכל. מאחוריו יש עוד מדרגה אחת שזה בערך הגובה של שובל, ואז יש ירידה לתוך הגרר, אוקיי? אז הטורקים מסדרים יחד עם הגרמנים, מזכיר קצת את החשיבות הרוסיות אולי, קו הגנה ראשוני, מאחוריו קו משני ואחריו עורף שבתוכו יש עוד כוחות שמסתדרים עד נחל שקמה, והמפקדות הגדולות והלוגיסטיקות הגדולות יושבות כאן. הבנו למה באזור נחל גרר, אמרנו יש שם מים, יש שם זה ויש שם משטחים שאפשר לנהל איתם קרבות של תנועה או קרבות בלימה מאוד גדולים, תלוי איך זה קרב מתפתח, כי יש שם מישורים מאוד גדולים שרק לכיוון שלנו הם הופכים להיות גוונוניים יותר ויותר. מי שיטייל שם, אולי נטייל בעתיד, בעזרת השם, אז ממש רואה את זה בעין. כמו איש שריון, מיד יכיר, אזור נפלא לנוע בו ולנהל קרב. מישור מצפון הולך? המישור הוא מדרום לנחל גרר, הולך לכיוון משמר הנגב ולכיוון גילת. יש שם יחסית מישורים, פתוחים. ומצפון אמרת זה הולך ונהיה גבנוני. ובכן, כאן אני יושב, אז בואו נכיר רגע. ואבישי תודיע לי מתי אני צריך להתחיל ללחוץ על הגז, עוד 10 דקות בערך. זה לא כל פעם אנחנו נדבר מלחמת העולם הראשונה. אתה רצת בדרך, יישר כוח. זהו המפקד הגרמני. אני אעביר לכם מצגת או תמונות בעדיבותו של עמית, על פי רשימת התפוצה של החבר'ה שנוכחים, פחות אלה שנרשמו לפחות, ותוכלו לראות את הדברים. זהו הגנרל, שהוא ממש גנרל גרמני מלא מצבא. אני מזכיר לכם, אנחנו כולנו פרו-אמריקאים כבר הרבה שנים, נכון? או לפחות חושבים שזה שיא התהילה. תחזרו 100 שנה אחורה, זה משהו שונה. האומה המוליכה בעולם מבחינה טכנולוגית, מדעית, תרבותית, היא גרמניה. בראשית המאה ה-20 היא בסי, ממש בסי. ולכן כל הטכנולוגיות, כל הידע, כל ההבנה וכל הכלים הצבאיים המשוכללים ביותר מצויים בידי הגרמנים. הם שולחים פה כוח גדול. המפקד שכל הארמיה המעורבת של הטורקים והגרמנים הוא הגנרל הזה, הוא שמו, שם מעניין, קרס פון קרסנשטיין, זה שמו. הוא יושב פה באוג'. אולי אנחנו יושבים על מפקדתו בדיוק, אף אחד לא יודע בדיוק איפה זה היה. מי עומד ממולו? עומדים שני גנרלים. אחד הוא גנרל עתיר יותר, בכיר יותר, וזהו הגנרל אלנבי, אבל הוא נמצא מאחורה. מי שיפגוש אותו, זהו הגנרל אלנבי, בגיל ביניים שלו, פחות או יותר הגיל שהוא שעה בארץ ישראל, קצת קשה לראות, עידו. ומעליו גנרל שובל, הגנרל האוסטרלי, שלימים יהיה רמטכ"ל צבא אוסטרליה. הוא גם יעבור מלחמת העולם השנייה, הוא יהיה עטור אותות. הוא מפקד הקורפוס המדברי הרחוב, שינהל את עיקר ההפקעה, הרוב המכריע שלה. עכשיו, פון קרסנשטיין מציב את עצמו כאן, בגזרה הזאת, שהיא פחות או יותר מרכז, פחות או יותר אמצע הדרך בין הכניסה לשפלה לבין הים,
כדי לקדם כל דבר רע. זה אחד. דבר שני, ופה תכף נשלב את זוהר בכמה מילים. זוהר תתכונן עם ההוד, עם הרכבת. ודבר שני, שוב, אמרנו, הגזרה הזאת היא גזרה, לא רק שהיא בולמת, היא גם נותנת. היא נותנת מים. לכן גם זה שצריך מים לאנשיו, לכוחותיו, לסוסיו, גם האורפיים, וגם כאספקת מים קדימה, כמה שאפשר לסחוב בעגלות וכדומה. ולכן האזור הזה של הוג' ג'ממה, ג'ממה הוא האזור של רוחמה, שנבקר בו עוד היום, בעזרת השם. אז האזור הזה הוא אזור שאפשר לשעות בו עם מים ברמה נסבלת, ביחס למה שארץ ישראל יכולה לתת. זה פלוס תשתיות פיזיות אחרות, כמו קו רכבת שמוליך אספקת תחמושת וכדומה. הם היו תנאים שאיתם יצרו את האסטרטגיה של הקרב ושל המערכה בעצם, בגדול, בתמונה הגדולה. ומכיוון שיש פה מים, ומכיוון שזה ציר בלימה חשוב, והוא נמצא קרוב לכוחותיו הלוחמניים, הלוחמיים, הקדמיים, הקדומניים, ומכיוון שיש לו קו רכבת שהטורקים הכינו לספק צרכים שכאלה כאן, נבחרה הוג' שהייתה כפר קטן מאוד, כפר ערבי קטן מאוד, ולא משמעותי. ומכאן בעצם נוצר מפתח, תוצאה מזה שהטורקים ריכזו בכוח, תוצאה מזה שזה באמת עדנות, מכאן רצים צפונה, נוצר המפתח הזה שבו נקנתה ארץ ישראל על ידי האנגלים, במובנים לא מעטים נקנתה עצמאותה של מדינת ישראל. עד כאן אתם ממש עמומים ועייפים. עוד מילה אחת, אם אנחנו בהקשר של יום העצמאות ובעצם בהקשר של הקמת מדינת ישראל, אמרנו מפתח. האזור הזה, ויותר נכון, ההכרעה שהייתה בבאר שבע והאופטימיות של אלנבי שהוא יכול להפקיע ולהיכנס לארץ ישראל, הגיע לשולחנות הבוסים באנגליה, והגיע למי שהיה המתנגד הכי גדול, הגורמים המתנגדים הכי גדולים לקשרים עם יהודים, זה משרד החוץ ומשרד המושבות הבריטית. במקביל מתנהלים כל הזמן מגעים ציוניים יהודיים מול ממשלת אנגליה, להגיע אחרי שהם מבינים שמטורקים אי אפשר להוציא הרבה, ואחרי שנראה שהאנגלים כנראה ינצחו, מבלה מי שממילא חי באנגליה, חיים ויצמן, בלי סוף, בווסטמינסטר שם, ובדאונינג 10, נראה בממשלה הבריטית, בפרלמנט, ומנהל מסע ומתן. מאחוריו עומדות משפחות מסורתיות, עשירות ומשפיעות בפוליטיקה, מה שקורה בארצות הברית, שהן יהודיות. בראשן השלוחה, ראש השלוחה הבריטית של משפחת רוטשילד. רוטשילד האנגלית, לא אדמונד דה רוטשילד, רוטשילד. ובלפור הוא מהראשונים שהוא אז שר המושבות, מעין שר חוץ, שאומר שהוא מוכן לתת הצהרה, לתת הצהרת כיוון, שהמגמה של לתפוס את ארץ ישראל תהיה מגמה של לתת פתרון לעם היהודי, מה שקרוי בית לאומי. לימים הוא התנסח בלשון הזה, המילה הזאת לימים הוא התנסח, קוראת בדיוק שאלנבי גומר את הכיבוש של באר שבע בסוף אוקטובר, זה 31 באוקטובר, לבין תחילת נובמבר. שוב ויצמן ורוטשילד לוחצים על בלפור, מתי? במשרד החוץ פוחדים מכישלון, ואז זה יצא פדיחה. אז הוא אומר להם, תראו מה קורה לכם בנהר הסום בצרפת, תראו מה קורה לכם בגזרה האירופאית שלכם מלחמת העולם הראשונה, אתם ממש אוכלים זבל. כן, אני לא רוצה להשתמש במילים יותר גרועות כי מקליטים, אבל בארץ ישראל נפלה באר שבע, אתם יודעים, אתם פרוטסטנטים, אתם מתפללים, אתם יודעים שזה, זאת עירו של אברהם אבינו. אתם רואים כבר שאברהם אבינו קיבל את הארץ והתחיל משם, פחות או יותר. קבע את מושבו, יצחק ישב שם. משם הארץ תיגאל. ולאור ההישג הזה שיש להם ביד, בלפור משכנע את מרבית הממשלה הבריטית להוציא את הצהרת בלפור. כן, בין באר שבע לתל שריה להוג' התחיל להתנדנד מעלינו המפתח להקמת מדינת ישראל. נכון שהבריטים יזגזגו אחר כך אחרי ההצהרה הזאת. ההצהרה הזאת לא ניתנה בהחלטת ממשלה מסודרת שהיא פונה לרבים. היא הייתה החלטה שאפשר לתת מכתב לברון רוטשילד.
כמייצג סוג שמייצג של היהודים, לא לוויצמן, הוא היה יותר מדי ציוני. ואחר כך הבריטים יזגזגו מה שהם יזגזגו מכל עניין הבית הלאומי, וזה כבר לא מענייננו בטיול הזה. אבל תזכרו שהרעיון הזה, שהספינה התחילה לקבל אזימות נכון, שנסתיים ב-48, הרצל מת ב-1904. ב-1917 אנחנו עולים על הפסים. אנחנו עולים על הפסים. אנחנו לא משושים, כן? אוקיי, הבנתם את הרעיון. זה קורה פיזית פה. עכשיו אלנבי צריך לנצל את המומנט. אוקיי? אז אמרנו... כשהוא את באר שבע, אלנבי היה אופטימי שהוא לוקח את זה. הוא לוקח את זה. זה אחרי עזה. עזה תלוי. זה אחרי שתי עזה השנייה ולפני עזה השלישית. כי עזה בסוף טיפול הבריטים. עזה הראשונה והשנייה זה מרץ אפריל 17. אנחנו נמצאים ב... אמרנו 31 באוקטובר בבאר שבע, ועכשיו מתחילים ימי נובמבר. אז אמרנו, ניוקאמפ מסתבך, הוא מסכן די וקרב לפעולת הסחה עם הגמלים שלו באוחד האריה. וקרסנשטיין נפנה לשם כוחות, כי השאלה הייתה איך אלנבי ייכנס לארץ ישראל. האם הוא ילך לכיוון מישור החוף חזרה למרות שהוא במרכז הארץ? נראה היה הגיוני שהוא ילך על ההר או ילך על השפלה וירוץ לכיוון של המפתח לירושלים בעמק נחל סורק. לעצום את הרכבת הכי חשוב שיש. צומת, מה שנקרא, הבריטים קראו לזה, קראו תחנת הצומת, ואדי שרר, עברנו שם, היינו שם, מתחת לטל שחר, שלשם ירוצו, זה המפתח. לא, גמרנו שם בלילה, גמרנו את המסלול שם, שיצאנו ממשמר דוריון. אוקיי, אז אנחנו נמשיך רגע, ואז אלנבי מבטיח, אז אמרנו ציר אחד היה הגיוני שהוא ירוץ ישר, בקו ישר צפונה ופחות קילומטראז' לסוסים, אבל מה שהנחה היה עניין המים ועניין של האיגוף, שוב לבוא מן האגפים, ולכן אלנבי מכריע הולכים על תל שריה וממנו להוג' לכיוון נחל חסי אל המים, למים לסוסים, אי אפשר יום יומיים בלי מים, כן, בראש ובראשונה, והלאה נרסק אותם, נרסק את פון קרסנשטיין, ואז הם באים לפה. המאבק הוא בסביבות השבעה בנובמבר. המאבק הוא בראש ובראשונה בנחל גרר ותל שריה. משם הבריטים יפקיעו, אין לי זמן כבר להיכנס, יש פה תנועה לא נוחה. מה שחשוב הוא שהם מצליחים לחדור באמת באומץ עצום ובקורבנות גדולים דרך תל שריה לכיוון בעורף של שובל של ימינו, קיבוץ שובל של ימינו, לכיוון הרכס הזה.